אז אם עדיין לא היה ברור, אנחנו מגבים ב-100% את צה"ל, את כוחות הביטחון ואת כל מי שתורם בעקיפין, במישורין, בכל דרך לתנועת החמאס שלא צריכה להיות קיימת בעולם הזה. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת יוסף עטאונה. איזה בושה, איזה בושה. נכנסו עיתונאים, נכנסו עיתונאים יחד עם מחבלים. נכנסו עיתונאים עם מחבלים. מצלמים באייפון. בואי נראה לך. אני אראה לך על אופנוע של המחבל נכנס עיתונאי. אני לא מדבר על זה. אז על מה אתה מדבר? אני מדבר על עיתונאים שמסכלים אותם בכתבה. למה שיסכלו עיתונאים? למה שיעשו את זה? למה שיסכלו עיתונאים? אתה תשאל אותם. אני שואל אותך. אתה אמרת ש... חבר הכנסת אחמד טיבי. חבר הכנסת אחמד טיבי, לא, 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 אתה סיימת, לא, חבר הכנסת אחמד טיבי. חבר הכנסת אחמד טיבי. ונגיד את דעתו בצורה מודעת על אנשים. אתה אמרת את דעתך. אז תגיש תלונה. חבר הכנסת אחמד טיבי, די לה. חברת הכנסת שרון ניר, בבקשה. חבר הכנסת אחמד טיבי. חבר הכנסת אחמד טיבי, בבקשה. חבר הכנסת רון כץ. אל תענה. חבר הכנסת אחמד טיבי, אני קורא אותך לקריאה ראשונה. אני קורא אותך קריאה שנייה. חבר הכנסת אחמד טיבי, אני קורא אותך קריאה שלישית. בבקשה, תוציא אותו מה... כולם הבינו. אתה דיברת, בבקשה. תתחיל, בבקשה. טיבי, רק שתדע שיש לי תיק של אמירות שלך שנצבר אצלי במחשב. תסתם את הפה, אתה הקריקטורה של הכנסת. אתה המקביל של קפיטיסה. בבקשה, להוציא אותו. בבקשה, הוא מפריע למהלך.